התורה מספרת לנו על משה רבנו שהתכונה הראשונה שלו הייתה שהוא רואה איש, איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, אז הוא מכה את המצרי וטומן אותו בחול. הוא מסכן את החיים שלו. כשהוא מסכן את החיים שלו למען עם ישראל, זה תכונת משה. זה מתבטא אחר כך בכך שמשה רבנו אומר, מכה חטאתיים, ואם לא, מכה נינה מספרך אשר כתבת. הוא מוכן למסור את כל העולם הבא שלו למען עם ישראל. התכונה הזאת היא חוזרת אצל דוד המלך, שהוא הולך ללחם בגוליאת, מסכן את החיים שלו למען עם ישראל. אצל אסתר, הולכת למלך, כאשר עבדתי, עבדתי. ושיהו הנביא אומר שזה גם התכונה של מלך המשיח, שהוא מוכן לקחת על עצמו מסירות נפש למען עם ישראל. מוכן למסור את נפשו. כל חייל שמתגייס, שנלחם, שנמצא במקום סכנה, הוא מביא לידי ביטוי את התכונה הזאת של כל האנשים שהזכרנו כעת ועוד רבים אחרים, שהיה להם מסירות נפש למען עם ישראל. הם מגלים את האור שלהם. כן, זה ניצוץ אורו של משיח. בכל אחד שמוכן למסור את נפשו למען עם ישראל. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם, יגן עליהם, יחזק אותם, תן להם בריאות וברכה והצלחה וניצחון על אויביהם, אמן ואמן.